יהי רצון שזכותו של רבי מאיר בעל הנס תגן בעדנו, בעד כל ישראל אחינו. בעזרת השם נקווה שנחדש לך קצת היום, משה. נקווה. לכל הזמן. בשעה שחזר יעקב אבינו מבית לבן הארמי, ונודע לו שעשיו הרשע יוצא לקראתו, ואיתו כמה אנשים, 400 איש עמו. יעקב, למרות שהוא היה חזק, והוא גלל את האבן מעל פי הבאר, הוא היה ירא וחרד. ומה כתוב בתורה? וירא יעקב מאוד וייצר לו. לא רק, יש פה לא רק יראה, אלא גם וייצר לו. מה זה שני הדברים האלה? אז רש"י במקום כותב, וירא שמא יהרג. וייצר לו שמא יהרוג את אחרים. בפשט של הדברים, יעקב פחד שמא יהרג במלחמה עם אח שלו, והוא פחד שמא הוא יהרוג אנשים אחרים, הוא היה חזק. זה בפשט של הדברים. אבל בעומק של הדברים, מה זה שמא יהרוג אחרים? תראו את החידוש הגדול. רבי מאיר בעל הנס היה בן גרים. רבי מאיר בעל הנס היה בן גרים. זה הוא לא נולד יהודי. אמרו חז"ל, נירון קיסר היה מחשובי אדום. ושלחו אותו לכבוש את ארץ ישראל ולהחריב את בית המקדש. והוא עשה כמה סימנים שראה, הוא לא כדאי לי, התגייר. נירון קיסר התגייר ובא לחסות תחת כנפי השכינה וזכה ויצא ממנו רבי מאיר בעל הנס. רבי עקיבא בן יוסף, הרב שלו, בן גרים, שמעיה ואבטליון, בני גרים. רבי מאיר בעל הנס זה בן גרים. שימו לב שכל הרבנים, רבי שמעון בר יוחאי, אבא שלו. נכון, כולם יש להם את השמות שלהם, רבי יהודה בן בבא, אבא שלו, רבי מאיר, בן, איפה אבא? לא, רבי מאיר בעל הנס, אבל לא מביאים את השם של אבא, היה בן גרים, היה בן בנו של נירון קיסר. ומה שרש"י אומר, שהיה ירא פן יהרוג את אחרים, למי התכוון אחרים? התכוון לרבי מאיר בעל הנס. למה? כי רבנן כינו אותו בשם אחרים. אז היה ירא שמא יהרג, והיה ירא שמא יהרוג את אחרים. אם הוא יהרוג את עשיו, מעשיו צריך לצאת נירון קיסר, מנירון קיסר צריך לצאת רבי מאיר בעל הנס. אוי ואבוי לי. זה מזה היה ירא יעקב אבינו. וזה מה שכתב הבן יהוידע. ולמה קראו לו אחרים? אז יש כמה פירושים. כותב בעל המאיר בת עין, הוא כותב בשם אחרים יש את האותיות מאיר ואת האות הנוספת חטא. מה זה עוד חטא? חטא זה להורות שהוא חכם. היה חכם גדול. ולזה אמרו בגמרא, הסיקו לרבי מאיר אחרים. הסיקו מלשון העלייה, הוא התעלה בזה. נקרא בשם אחרים, מאיר, חטא. ועוד, כתוב בשעה שהוכנס רבי מאיר בבריתו של אברהם אבינו, עליו השלום. איך אבא שלו קרא לו? לא קרא לו מאיר. מה השם המקורי שלו? נאוראי. זה השם של רבי מאיר בעל הנס, המקורי. נאוראי. אבל אחרי שהתעלה בתורה, ועיר עיני חכמי ישראל בהלכה. ביקשו חכמים לחדש לו שם חדש, כי הוא היה מיוחד. ואיך קראו לו? קראו לו מאיר. ולמרות שבשמו הראשון קיימת משמעות של נהוראי, זה גם מנהיר את עיני חכמים בהלכה. אבל היות, בגלל שהוא נקרא בעת לידתו נהוראי, אז זה לא היה אומר שזה משהו מיוחד. כי כולם רגילים שקוראים לו נהוראי, והם רצו לחדש משהו. להגיד שהוא מאיר עיני חכמים בהלכה, בפרט שבאותו הדור שלו, הרבה קראו להם נהוראי, נהוראי. ולכן חידשו את השם הזה, זה מזמן תקופתו של רבי אלעזר בן ערך, את השם מאיר. זאת אומרת שהראשון בעולם שנתנו לו שם של מאיר, זה רבי מאיר בעל הנס. והמאיר שבא אחריו, הוא היה הראשון. על שמו של רבי מאיר בעל הנס. לכן הם רצו לפרסם אותו, לפרסם שהוא מאיר עיני חכמים בתורה, והוא החכם הראשון שנקרא בשם מאיר. זה כתב הבן יהוידע על מסכת עירובין. עוד טעם למה קוראים לו אחרים, היה לו אחד מרבותיו, היה רבי עקיבא. ומי היה הרב הנוסף? אלישע בן אבויה. אלישע בן אבויה נקרא אחר. הוא נקרא אחר, ורבי מאיר שהמשיך ללמוד איתו אחרי שהוא התפקר, הוא נקרא אחרים. הוא נקרא אחר, והוא נקרא אחרים. למה קראו לו אחר? לא רצו להביא דבר משמו. הוא כבר התחיל לחלל שבת ולעשות כל מיני שטויות. אז מה יגידו? אלישע בן אבויה קראו לו אחר. והתלמיד שלו רבי מאיר בעל הנס קראו לו אחרים. ועוד טעם, שמעתי מהרב אליהו. הרב מרדכי אליהו זכר צדיק לברכה. קודם כל, אנחנו צריכים לשאול למה לרבי מאיר בעל הנס קראו רבי מאיר בעל הנס. אז יש את הסיפור הידוע, חמו מי היה? רבי חנינא בן תרדיון, שהיה אחד מעשרת הרוגי מלכות. ורבי חנינא בן תרדיון היה מקהיל קהילות ברבים, ספר תורה מונח עליו, והיה מלמד אותם תורה. בא חבר שלו רבי יוסף בן קיסמה. מי זה רבי יוסף בן קיסמה? אנחנו קוראים בפרקי אבות, שבאו אליו אנשים ואמרו לו, בוא נשלם לך מיליון דולר, תהיה הרב שלנו. אמר להם, אתם נותנים לי לא מיליון, אתם נותנים לי מיליארד דולר, אני גר אלא במקום תורה.
זה רבי יוסף בן קיסמא. הוא היה רואה אותו מקיל קהילות ברבים, אומר לו, מה אתה עושה? בסוף ישרפו אותך עם הספר תורה שלך. אסור! זה הזמן שלהם עכשיו. עכשיו זה המלכות השלטת. אל תעשה נגד. הוא אמר את זה לרבי חנינה בן תרדיון. רבי חנינה בן תרדיון לא שמע לו. נפטר רבי יוסף בן קיסמא, כולם הלכו להלוויה שלו, וכשחזרו מהלוויה, הלכו, היו שם גם גדולי רורמים. הוא היה מקורב למלכות. כשחזרו מהלוויה, רואים בית הכנסת מאיר, ובפנים שומעים דברי תורה, אומרים מה זה? אמרנו אסור, מי עושה פה ככה? נכנסו פנימה, רואים את רבי חנינה בן תרדיון, מקהיל קהילות ברבים, ספר תורה מונח לו על חיקו. במקום גזרו גזר דינו למוות, הוא היה אחד מעשרת הרוגי מלכות, ואמרו, אנחנו נשרוף, מה המיטה שלו? נשרוף אותו עם הספר תורה שלו. קרחו את כל ספר התורה, ככה גבילים, גבילים קרחו מסביבו של רבי חנינה בן תרדיון, וככה באו ורצו לשרוף אותו. בא קוסטינר, זה השומר, שרצה לשרוף אותו, והוא הכין ככה מאכולת אש, ואז הוא זורק את המכה הראשונה, והוא רואה דבר מוזר. האש, במקום ללכת לכיוון רבי חנינה בן תרדיון, היא עושה אחורה פנה, הולכת אחורה, מתרחקת ממנו. אמר, טוב, זה מקרה. לוקח עוד פעם מאכולת אש, זורק לכיוון, והוא רואה עוד פעם האש שהולכת אחורה, והוא רואה את רבי חנינה בן תרדיון מדבר, אומר לו, מה זה, מה אתה עושה? מה קורה פה? הוא אומר לו, תשמע, אני לא יודע מה הולך פה. אני צריך לבדוק בשמיים, אם זה גזרה מן השמיים שאני צריך להרג, אני מקבל ברצון, בשמחה. או שאתם יותר מדי אכזרים ואתם עושים שטויות. אם אתם עושים שטויות ואתם יותר מדי אכזרים, תדלי כמה אש אתה רוצה, היא לא תפגע בי. אומר לו, ככה? אם אתה כל כך צדיק גדול, אני משחרר אותך, תברח. אומר לו, לא צריך, עכשיו קיבלתי את השדר מן השמיים, זה גזרה מן השמיים. הוא היה אחד מעשרת הרוגי מלכות, אמר, אפילו אני לא אפתח את האש, שהאש תיכנס מהר ותהרג, איך מתי שהקדוש ברוך הוא ירצה לקחת את הנשמה שלי, שייקח. מה עשו הרשעים האלה הרומאים? שמו לו ספוג, ספוגים של מים, על הלב. למה? כדי שהאש לא תתאפס מהר, כדי שימות בעינויים. אז רואה הקוסטינר הזה, זה בן אדם צדיק, אומר, תראה מה הם עושים. אומר לו, כבוד הרב, אם אני אוציא את הספוגים מהלב שלך, מה איתי? אומר לו, אתה תבוא איתי לחיי העולם הבא. ושתבינו, זה גוי, זה לא יהודי. אומר לו, כן? כן. הוציא את ספוגים, וקפץ לתוך האש. יצא בת קול מן השמיים, ואומרת, רבי מאיר בעל הנס, אשריך, לא רבי מאיר, רבי חנינה בן תרדיון, והקוסטינר הגוי, שניכם מוזמנים לחיי העולם הבא. גם הגוי הזה. יושב רבי יהודה הנשיא בבית שלו, שרבי יהודה הנשיא, זה היה אחד מהתלמידים של רבי מאיר בעל הנס, והוא אומר, כל מה שיש לי, וכל הידע, מחבר המשנה, וכל מה שאתם חושבים שאני יודע, זה בגלל שראיתי את מורי ורבי, רבי מאיר בעל הנס, ראיתי אותו מהעורף. אם הייתי רואה אותו מהפנים, אוי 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 אוי. אז יושב רבי יהודה הנשיא בבית, ואומר, ובוכה, למה אתה בוכה? יש קונה עולמו בשעה אחת. זה גוי, קנה עולם הבא בשעה אחת. בלי לעשות כלום, מסר נפש, אמר, אני מוכן. יש קונה עולמו בשעה אחת, אבל אלה, למה אני מספר את הסיפור? אלה הרשעים לא עזבו את רבי חנינה בן תרדיון ואמרו, זהו, איתך סיימנו ומספיק. לקחו גם את המשפחה שלו, היו לו שני בנות. בת אחת ברוריה. ברוריה זה אשתו של רבי מאיר בעל הנס. היא הייתה תלמיד חכם בפני עצמה. הייתה חכמה, הייתה מחליפה זוגות תפילין, היא נכנסה לבית המדרש, והיא רואה את התלמיד לומדת בשקט, בא, נתנה לו בעיטה בכיסא, טרח! אמרו לו, למה את בועטת בי? אומרת לו, ארוחה בכל, צריך ללמוד בכל. מה אתה לומד בשקט? תלמד בכל, אתה רוצה לדעת ולזכור, תלמד בכל. נתנה לו בעיטה בכיסא להעיר אותו. כתוב על ברוריה שהייתה לומדת, גורסת 300 הלכות ביום קצר של חורף. הייתה אישה חכמה, הייתה לה אחות רווקה. מה עשו הרשעים האלה? לקחו את האחות הרווקה ושמו אותה בשוק של פרוצות פרטי. אמרה ברוריה לרבי מאיר, רבי מאיר, אחותי שמה, לך תשחרר אותה. הוא אומר לה, תשמעי, אני הולך. אם אחותך שמרה על הקדושה שלה, אם היא עדיין תאורה, היא שמרה על עצמה, אני משחרר אותה בעד כל עון שבעולם, היא תבוא איתי. אבל אם היא לא שמרה על עצמה, אני לא משחרר אותה, אני לא מניח עליה אפילו זהוב אחד. אומרת לו, שר. היא יודעת מי זה אחותה, היא באה מהבית של רבי חנינה בן תרדיון, אחד מעשרת הרוגי מלכות, הוא מגיע לשם, הוא מסתכל, ואז הוא אומר לשומר, אני רוצה את זאתי. הוא אומר לו, עזוב אותך, לא כדאי לך. דווקא זאתי נעליה, נפלת. אומר לו, למה? הוא אומר לו, אף אחד לא מתקרב אליה, היא לא רוצה, היא כן רוצה. אומר לו, אני רוצה אותה. אומר לו, לך. הלך אליה, היא לא הכירה אותו, הוא התחפש. אמר לה, מה איתך? אני רוצה דבר עבירה. אומרת לו, דרך נשים לי היום. היום זה לא טוב, אני בתקופה שלי, עכשיו לא טוב. אמר לה, אין בעיה, אני אבוא עוד יומיים. בא עוד יומיים, אומר לה, מה? היום יש לי מיגרנות.
טוב, אני אבוא עוד יומיים. בא עוד יומיים, היום כואב לי הרגע. הוא רואה, ברוך השם, היא שמרה על עצמה. אמר, אני משחרר אותה בעד כל עון שבעולם. הלך לשומר, אמר לו, אני רוצה לקחת, מה לקחת אותה? אומר לו, כסף, חביב, הם צלצלים, יש לי פה שק זהב. אומר לו, כן, אבל זה בשבילי. אבל כשיבואו ויגידו לי איפה, מה אני אעשה? אומר לו, תראה כמה הבאתי לך, תן להם שוחד. שוחד יעבר, את העיניים שלכם יעבר בטוח, אין בעיה. אומר לו, אין בעיה, אבל שיעשו סיבוב שני ושלישי, ייגמר הכסף, מה אני אעשה? אמר לו, אני אלמד אותך. אתה תגיד, ענני אלה דמאיר, ענני, ואתה תנצל. אומר לו, ישוע אדם, מה אני אגיד? הוא לא, בעברית אמר לו. עכשיו הוא מעין, נשבר לו השיניים. אומר לו, בוא אני אוכיח לך, יש לך כלבים בחוץ, נכון? אלה כלבים שאוכלים אדם. אומר לו, כן. אומר לו, זרוק אותי פנימה. אומר לו, מה אתה משוגע? יהרגו אותך. אומר לו, אל תדאג. תכניס אותי פנימה, הכניס אותו פנימה, הכלבים רצו לקפוץ, אמר, ענני אלה דמאיר, ענני, הכלבים כולם נרגעו. אמר לאותו שומר, כשיגמר הכסף ויבואו וירצו ואתה תראה שאתה בצרה, תקרא, תגיד, ענני אלה דמאיר, ענני, ואתה תנצל. לחץ לו את היד, לקח את אחותו של, את אחותה של מוריה, יצאו משם, הלכו. עבר תקופה, ובאים עושים ביקורת, נעלמה, איפה נעלמה, מה נעלמה? זה אתה, לתליה. לקחו אותו לתליה, אמר, מה אני אעשה? שיננתי, ענני, לאה דמאיר, ענני, שמים אותו על החבל, טרח, החבל נופל, לא מת. עוד פעם, שמים אותו על החבל, טרח, החבל נופל. שלוש פעמים יש חוק, ניצל. אומרים לו, מה זה זה? מה אתה אומר? מה הדברים האלה? מה אתה לוחש? מה אתה עושה פה כשפים? אומר להם, לא, ההוא שנתתי, לא? אמר לי, תגיד, אמרו לו, זה... מי זה? בוא תראה. לקחו קלסטרון וצירו אותו על עץ, את רבי מאיר, את הצורה של רבי מאיר. אנחנו חייבים לתפוס אותו עכשיו. תופסים אותו, הורגים אותו, את רבי מאיר בעל הנס. חיפשו אותו. איזה יום זיהו אותו, התחילו לרדוף אחריו. ראה רבי מאיר שרודפים אחריו, אמר איפה אני אכנס? ראה מסעדה של גויים שמוכרים שמה, לא עלינו חוץ מן המקום, בשר לבן. נכנס פנימה, רואה את הטבח, אומר לו, מה זה? אומר לו, זה בשר לבן משובח. אומר לו, אני יכול לתרום? אומר לו, בוודאי, תתרם. הכניס רבי מאיר בעל הנס, הוא הכניס את האצבע שלו פנימה, והוציא את היד השנייה. הוא עשה ככה, הוא הכניס את האצבע הזאת, ומצא את האצבע השנייה. אלה נכנסו פנימה, אמרו, מה זה זה? זה רבי מאיר בעל הנס, אוכל בשר לבן? לא, אין מציאות. זה מישהו אחר, זה אחרים, זה אנשים אחרים. ולכן קראו לו? אחרים. ועל שם אותו הנס, של אותו בן אדם שניצל, קוראים לו, מאז אותו אירוע, קוראים לו רבי מאיר בעל הנס. זה אחד הטעמים למה קוראים רבי מאיר בעל הנס, ולמה מצד שני גם קוראים לו אחרים. אמר רבי אחא בר חנינא, גלוי בידו לפני מי שאמר והיה העולם, שאין בדורו של רבי מאיר כמותו. אז למה לא נקבע הלכה כמותו? יש כלל. רבי יהודה ורבי מאיר, הלכה כרבי יהודה. אז למה לא קבעת כמו רבי מאיר? אם רבי מאיר כל כך חכם, והוא הכי חכם שבעולם, למה לא קבעו הלכה כמותו? שימו לב, הגמרא בעירובין מכותבת, מביא מי היה רבי מאיר בעל הנס. שלא יכלו חבריו לעמוד על סוף דעתו. זאת אומרת, הם לא יכלו להבין באיזה עניין הדברים שלו נכונים ובאיזה הם לא נכונים. למה? כי כשהיו שואלים שאלה, אז הוא היה נותן... הוא היה אומר על תמי טהור, ועל הטהור היה אומר תמי, היה מביא 49 יערות לכל צד. אז הם לא ידעו כבר מה, לא מבינים אותך מכילה, לא מבינים אותך. לא ירדו לסוף דעתו של רבי מאיר בעל הנס. זה רבי מאיר בעל הנס, וזה הגדולה שלו. אבל שימו לב, רבינה אומר, כל מי שרואה את רבי מאיר בבית המדרש, כאילו עוקר הרי ההרים, ותוכן אותם אחד בשני. מתיח, מקיש, אחד בשני, הייתה לו חריפות ענקית. זה הגמרא בסנהדרין כותבת. המעלות של רבי מאיר בעל הנס, היו לו הרבה מעלות. אבל הצניעות שלו הייתה בולטת במיוחד. ורבי יוסף בן חלפתא, ככה אמר עליו בירושלמי, אדם גדול, אדם קדוש, אדם צנוע. הענווה שלו מתבטאת במיוחד בכך שהוא עצמו לא נהג הלכה כדברי עצמו, במקום שחבריו חלקו עליו. מסכת שבת כתוב, כי אמר, מימי לא מלאני ליבי לעבור על דברי חבריו. איך אנחנו קוראים ברבי מאיר? מה אומר? רבי מאיר אומר, מאוד מאוד הווה שפל רוח. ענב שבענבים. זה אחד התכונות הגדולות של רבי מאיר בעל הנס. עכשיו יש קושייה גדולה. מה אמר אותו רבי מאיר בעל הנס, שאמר לו אותו גוי, מה הוא אמר לו? אמר לו, תגיד, ענני אלה דמאיר ענני. אמר שם מקשה קושייה גדולה. הוא אומר,
איך זה יכול להיות, מה, וכי רבי מאיר, אנחנו כולם חושבים, תשאלו 9 מתוך 10 אנשים, כשאנחנו אומרים, ענני להדה מאיר ענני, למי אנחנו מתכוונים? לרבי מאיר בעל הנס, ככה בפשט של הדברים, ככה כל אחד חושב. אבל איך זה יכול להיות? הרי הקדוש ברוך הוא לא מייחד את השם שלו על הצדיקים בחיים שלהם. יעקב אבינו מה אמר? אלוהי אבי אברהם ופחד יצחק היה לי. למה לא אמר אלוהי אבי אברהם ואלוהי אבי יצחק? אלא הוא עדיין היה בחיים ועדיין לא היה עיוור. במקום אחר כתוב אלוהי אברהם ואלוהי אבי יצחק. איך אמר פה אלוקים? הוא היה עיוור ועיוור נחשב כמת. והקדוש ברוך הוא מייחד את השם שלו על הצדיקים רק לאחר מיטתם. אז איך רבי מאיר בעל הנס אומר לו תגיד ענני אלה ומאיר ענני? יעקב אומר ופחד יצחק. אז איך אתה רבי מאיר אומר לאותו גוי תגיד ענני אלה דמאיר ענני? אלא אומר המער שהקדוש שימו לב לפירוש וזה אתם צריכים לזכור. אומר הכוונה הייתה אלה דמאיר לארץ ולדרים עליה ורחמים תענני. אז למי הוא מתכוון? לקדוש ברוך הוא. אלה דמאיר לארץ ולדרים עליה ורחמים תענני. או שהוא ביקש לרמוז אלה דמאיר לנו במלכות יוון הקודמת. בזמן בית המקדש הראשון, שם הנס חנוכה, שהקדוש ברוך הוא העיר לנו על ידי נרות, הוא יעננו להצילנו בנס מיד הרומאים. זאת אומרת שהמאיר, זה לא הפירוש של רבי מאיר בעל הנס, אלא הפירוש הוא של הקדוש ברוך הוא בעצם. הסידורים של הסליחות, אלא הדרבי מאיר, יפה. אז החידה בפתח עיניים אומר, מזה נשתרבב המנהג בכל גלילותינו, שעל כל צרה שמתפלל אדם יאמר אלא דמאיר, שימו לב, לא דרך רבי מאיר, אלא דמאיר ענני, ונודרים שמן או צדקה לנשמתו של רבי מאיר, ועכשיו הנוהג כך באומרו, אלא דמאיר ענני, ככה כותב החידה, טוב שיכוון בדעתו שיענה באותה כוונה שכיוון בה רבי מאיר, מה שאומר המערשה, המאיר לארץ ולדרים עליו הרחמים, או מי שיעיר לנו בתקופת המלכות הראשונה, בנס חנוכה, הוא יעיר לנו עכשיו, זה הכוונה. ולזה צריך לכוון. ומכאן אתה למד, שמה שנהגו גם לומר, שמכוונים בתפילה, אנחנו קוראים את זה כשאנחנו עושים את האתרת נדרים, לדעת רשב"י הקדוש, לדעת רבי יצחק לאוריה אשכנזי, וכיוצא בזה, וכן בתורה ובמצוות, מנהג טוב, ונאמר בו אשרי. מי שעושה זה אשריו. הנה, כי אנחנו אומרים שאנחנו מכוונים לדעתו של רבי מאיר. אז זה אותו דבר. ומי שעושה זה, כותב החידה הקדוש, מצוין. גם באמירת סליחות, יש, הרי אומרים, ענני, עננו אלה, דמאיר עננו. וזה כלשון התלמוד, וכמו שביאר המערשה, וכותב הרב עובדיה בחזון עובדיה בימים נוראים, אין לומר אלה דרבי מאיר, כי זה לא הכוונה. הכוונה זה מה שכיוון המערשה. ואנו לא נוהגים לאומרו כלל. כותב הרב מוצפי, אנחנו לא נוהגים להגיד את זה בכלל, כיוון שאינו מעיקר הנוסח המתוקן, אלא תוספת מאוחרת. הרב מוצפי אומר, אנחנו בכלל לא אומרים, ענני אלה דמאיר, לא אומרים בכלל. הרב עובדיה בחזון עובדיה אומר, תגיד, אין בעיה, אל תגיד דרבי, תגיד ענני אלה דמאיר ענני. פה נוהגים שפינחס עובד. מצוין, מעולה. אנחנו ברוך השם, שמחים בדבר. עוד על רבי מאיר בעל הנס, עוד על רבי מאיר בעל הנס, רבי מאיר בעל הנס אומר, הווה ממעט בעסק ועסוק בתורה, והווה שפל רוח בפני כל אדם. ואם ביטלת מן התורה, יש לך בטלים הרבה כנגדך. ואם עמלת בתורה, יש לו שכר הרבה ליתן לך. אתם מכירים את העניין של 100 ברכות, שצריך אדם לברך בכל יום? מה המקור? רבי מאיר בעל הנס. חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום, שנאמר, ואתה ישראל, הגמרא במנחות מ"ג, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעימך? אל תקים לעירה, אל תקרא מה, אלא 100. 100 ברכות כל יום, זה המקור, זה רבי מאיר. עכשיו, שימו לב, פעם שאל רבי חיים ויטל, וזה קיים רק אצל רבי מאיר בעל הנס. יש שמועה שאומרת, אומר לו כבוד הרב, תשמע, אני חייב לשאול אותך. יש שמועה שאומרת שרבי מאיר בעל הנס נטמן, נקבר כשהוא עומד. איך קוברים אנשים? בשכיבה, נכון? ינוח בשלום על משכבו. בן אדם, הוא שוכב, נכון? רבי מאיר בעל הנס ביקש להתאמן כשהוא עומד, והוא גם מחזיק מטה בידו. ככה יש קבלה. אז שאל רבי חיים ויטל, התלמיד של הארי הקדוש, אומר לו, האם זה נכון? ענה לו הארי הקדוש, לקח אותו לדבריה, הסתכל, אומר לו, אמת הדבר. רבי מאיר בעל הנס נגבר דווקא מעומד ולא שוכב בשאר בני אדם. למה? אז כותב רבנו יוסף חיים מבגדד, היות שכל צדיק יש לו זכות שהיא מגינה על הדור. זכותו עומדת לנו, כל צדיק שהוא חי.
וברגע שהוא מתבטל מן העולם, ברגע שהוא עובר מן העולם, הוא נפטר מן העולם, אז הוא לא מגן כמו בזמן שהוא היה חי. לכן אנחנו סופדים ובוכים בפטירה של הצדיק, כי אין לנו את אותה זכות כשהוא היה בחיים. זה משהו אחר. לכן אנחנו בוכים ומספידים על החיסרון שנחסר לבני אדם. אבל רבי מאיר בעל הנס, לפי השורש נשמה שלו, זכותו מגינה על העולם כולו, גם לאחר הפטירה שלו. כמו שהוא הגן בחייו ועודו עמהם. זכות של רבי מאיר היא כל כך גדולה, שהוא מגן עלינו גם בחייו וגם במותו. ולכן הוא עומד להגיד לנו, אני עדיין פה. ולמה? מה הזכות? נמצא שזכותו של רבי מאיר דומה לעץ נטוע שעומד על עומדו, ולא לעץ שהוא תלוש והוא שוכב על הארץ. מה הזכות של רבי מאיר בעל הנס? זה שמעתי מהרב מוצפי שיחיה. רבי מאיר בעל הנס, כידוע, סתם משנה היא רבי מאיר. זה בפיוט אפתח פי ירינה. כל משנה סתומה היא רבי מאיר. מה זאת אומרת כל משנה סתומה היא רבי מאיר? יש לנו בערך 520 פרקי משניות. רוב המשניות, תסתכלו עליהם, הם לא מתחילים ברבי שמעון אומר, רבי זה אומר, רבי מאיר אומר, מה פתאום? הם לא מתחילים. המשנה מתחילה ורצה. אז רגע, מי אמר את המשנה הזאת? סתם משנה, לא כתוב מי אמר אותה. זה רבי מאיר בעל הנס. אם כתוב שם, הלל היה אומר, זה הלל. שמאי היה אומר, שמאי. רבי שמעון היה אומר, רבי שמעון. אבל אם לא כתוב מי זה, רבי מאיר בעל הנס. אז רבי מאיר בעל הנס, אנחנו יודעים שמי אבי אבות התורה שבעל פה, זה רבי עקיבא. רבי עקיבא בן יוסף. רבי עקיבא בן יוסף זה רבו של רבי מאיר בעל הנס. אבל מאיפה באו לנו כל הגמרות וכל התורה שבעל פה? מאיפה זה מתחיל? מה ההתחלה? ההתחלה זה משנה. מתוך המשנה מוציאים את הגמרא, מתוך הגמרא מוציאים את ההלכות ואת כל התורה שבעל פה. זאת אומרת שהיסוד יסודות זה המשניות, ומי, אומרים רבי יהודה הנשיא, רבי יהודה הנשיא ערך את המשניות. הוא הגיע למצב שאנשים כבר שוכחים, אמר, עת לעשות להשם הפרו תורתך, דברים שבעל פה היא אתה רשאי לאומרם בכתב, ודברים שבכתב היא אתה רשאי לאומרם בעל פה, משניות וגמרא זה תורה שבעל פה, אסור לכתוב אותם. אבל רבי יהודה הנשיא בחוכמתו ראה שכבר מגיע דור, תחשבו בדור שלנו אם לא היו גברות ולא היו ספרים, גם ככה אנחנו בקושי לומדים. אז אם לא היה, אז בכלל המצב שלנו היה פקקת. אז רבי יהודה הנשיא מה הוא עשה? הוא ערך את המשניות. אבל מי חיבר את המשניות? את רוב רובם? רבי מאיר בעל הנס. לכן הזכות שלו היא כל כך גדולה וכל כך עצומה. כתב רבי אהרון מקרלין, יש לו פנקס קטן שהוא מצוי בקהילת סטולין, שקודם התפילה, טוב לתת צדקה לקופת רבי מאיר בעל הנס לארץ הקודש. המעלה הצדקה הזאת מלבד, אמרו רבותינו שבן אדם ייתן צדקה לעני ואחרי זה יתפלל. ככה אומרת הגמרא, שעל ידי שנותן צדקה עבור בני ישראל, שנותן צדקה על ידי בני ישראל, שזוהי קופת רבי מאיר בעל הנס, יעלה במחשבתו את תפילתו דרך ארץ הקודש. כשאתה תורם, הם היו בחול, זה באירופה, כשאתה תורם לקופת רבי מאיר בעל הנס, אתה בעצם עובר גם דרך ארץ ישראל, כמו שנאמר, והתפללו דרך ארצם. ויש בכוח של הצדקה הזאת גם להציל מאותם כלבים עזי נפש שאוכלים אנשים. כתב במדרש תלפיות, סגולה, בדוקה ומנוסה נודעה בכל ישראל. כל המאבד דבר, ידור שמן למאור, לכבוד נשמת רבי מאיר בעל הנס, ותכף הוא מיד ימצא את עבדתו. בן אדם התכונן לאירוע אופר, ובדיוק מה חסר לו? המפתח. וואי, איזה לחץ. אז מה כתוב במדרש תלפיות? דיברת משהו וזה משהו חשוב? תגיד בלי נדר, שמן למאור לעילוי נשמתו של רבי מאיר בעל הנס. אני הולך להדיק נר לעילוי נשמתו של רבי מאיר בעל הנס, ותכף הוא מיד ימצא את עבדתו. כמו כן, מי שהראה לו בביתו חולי ומחאוב או גניבה או עבדה, יפריש שמן או מעות לכבוד נשמת הצדיק, ותכף יענה בישועה מן השמיים. זה מביא המדרש תלפיות. כתוב במנחת אליעזר, הוא מביא, שלמה המלך בחוכמתו אמר, דאגה בלב איש יסיחנה, ודרשו חכמים, יסיחנה למי? יסיחנה לאחרים. כשאתה יש לך דאגה בלב, ואתה רוצה להוריד אותה, מה אתה צריך לעשות? מה התפקיד של הפסיכולוג והפסיכיאטר? אין להם עבודה קשה, הם סך הכל צריכים לשמוע. אז דאגה בלב איש יסיחנה. יוציא אותה מהלב, יספר אותה למי? יסיחנה לאחרים. מי אמרנו שזה אחרים? אחרים זה רבי מאיר בעל הנס. וכתוב, ואומר המנחת אליעזר, אותיות אחרים זה רבי מאיר, דיינו שישיח דאגתו וצערו לרבי מאיר בעל הנס. ילך, יעלה לקבר רבי מאיר בעל הנס, יגיד לו את הצרות, את הבעיה שהוא נמצא בו, דאגה בלב איש יסיחנה לאחרים, ויגיד אל ההד מאיר ענני, ייתן צדקה לקופת רבי מאיר בעל הנס, ועל ידי זה ירווח לו מדאגתו.
ככה אמר מנחת אליעזר, וככה שמעתי גם אמר אבא מאיר, רבי מאיר אבוחצר, בנו של אבא בסלי הקדוש, אמר, דאגה בלבי שישיחנה לאחרים, אחרים הוא רבי מאיר בעל הנס. רבי חיים פלאצ'י כתב, כשנודרים צדקה לעילוי נשמת רבי מאיר בעל הנס, צריך לומר אלה דמאיר ענני, והוא אומר שם צריך לומר פעמיים בלבד, ולא שלוש פעמים, זה מביא השדה חמד. רבי חיים פלאצ'י זה כל מיני ענייני קבלה וסודות, הוא אומר צריך להגיד פעמיים ולא שלוש. ולא יאמר דה רבי מאיר, אלא הדמאיר, כמו שאמרנו, על היסוד הזה של המערשה. לא רבי מאיר, אלא הדמאיר ענני פעמיים, כותב רבי חיים פלאצ'י, ובעזרת השם ירווח לך. עכשיו, כותב רבי חיים פלאצ'י, זה בדרך כלל, אם זה משהו קטן. אבל אם אתה צריך משהו לרפואה, בן אדם יש לו איזה בעיה רפואית רצינית, אז כותב רבי חיים פלאצ'י, ידליקו שמן למאור ונרות לפני היכל השם, בבית הכנסת, ויאמרו, אלא הדמאיר ענני, אלא הדמאיר ענני, שבע פעמים, עם הכוונה שהיה מכוון רבי מאיר, כמו שאמרנו אמר, שהמאיר לארץ זה לדרים עליו ברחמים, וירווח לו, שימו לב, כל דבר פעמיים, ואותו דבר, זה רבי חיים פלאצ'י שניהם, כל דבר שאתה רוצה תגיד פעמיים, אם זה רפואה, שבע פעמים. יש קבלה מהבעל שם טוב, קבלה מהבעל שם טוב הקדוש, שאם אדם הוא מגיע למצב של סכנה, והוא צריך נס, רק נס יכול לעזור לו, ייתן חי גדולים. מה זה חי גדולים? זה כמו נגיד חי יורו, חי דולר, חי שקל. זה היה סוג של מטבע אז, בתקופה של הבעל שם טוב. אומר הבעל שם טוב, תן 18 מטבעות בשביל נרות בית הכנסת. מה זה נרות בית הכנסת? אז לא היה תאורה. בקיצור, תיתן כסף לתאורה. חשבון חשמל של בית הכנסת, תבוא תשלם. תגיד, תיקח בבינו חלק בחשמל של בית הכנסת, ויאמר בפה מלא, ככה אומר הבעל שם טוב, אני מנדר חי גדולים לנרות, בשביל נשמת רבנו מאיר בעל הנס, אלא הדה מאיר ענני, ובכן ירצון לפניך השם אלוקנו ואלוקי אבותינו, כשם ששמעת את תפילת עבדך מאיר, ועשית לו ניסים ונפלאות, כן תעשה עמדי, ואם כל ישראל עם אחד צריכים לניסים נסתרים ונגלים, אמן כן יהי רצון. זה מובא בשם, בספר מסע מירון, בשם הבעל שם טוב הקדוש. זה מובא בספר מסע מירון בשם הבעל שם טוב הקדוש. וצריך לדעת, ככה כתוב, כשאדם בצרה מותר לו, יש מחלוקת, האם מותר לו לדור נדר? נדר זה דבר שהוא בעייתי. כשאדם בצרה מותר לידור נדר לכתחילה, כתוב הידר יעקב נדר לאמור, אם יהיה אלוהים עמדי, הוא שמרני בדרך הזה אשר אני יכול להולך, אז הוא לימד אותנו שאם אני נמצא בצרה אני צריך לידור נדר, אבל יש אומרים שאין לנדור, שאין לנדר הזה התרה בכלל. אם אתה נדרת נדר בעת צרה, זה נדר שאתה חייב לקיים אותו, אי אפשר להפר אותו. ולעניין הלכה, יש להתיר לצורך מצווה או לצורך גדול מאוד. אם בן אדם נתקלע לסיטואציה ש... מה לעשות, הוא נדר, אבל זה, או איך הדיאדינן בבירור, שהוא לא יכול לקיים אותו, אז יש אומן דאמר על פי ההלכה, ילך לחכם, יתיר לו, ואז הוא יפר אותו. וכתב החידה, אף על גב שעכשיו נהגו רבים לדור לרבי מאיר בעל הנס, או לשאר צדיקים. תכף אני אגלה לכם למה נודרים דווקא לרבי מאיר בעל הנס, זה חידוש בפני עצמו. כדי שישיגו דבר זה או רווח זה, מכל מקום, טוב, ניתן הנדר במזומן, מקודם שישיגו הדבר. נדרת הנדר? לא תאחר לשלמו, מהר, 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 חביבי, יש מעליך תקרה של חוב. נדרת הנדר, מהר לקיים אותו, וכתב בשם הרמה, הרמה מפנו, שיאמר הנודר אל ההדה מאיר ענני, ויכוון לכוונה שכיוון רבי מאיר בעל הנס בזה, בעת שאמר לשר בית הסוהר שיאמר כן וינצא. עכשיו, יש סוגיה גדולה, מתי רבי מאיר בעל הנס נפטר? אז אנחנו עושים ההילולה שלו ביום י' באייר, שזה יום פסח שני, נכון? זה ההילולה של רבי מאיר בעל הנס. כולנו יודעים, כולם עולים, כולם זה, אבל שימו לב, חידוש גדול. הרב מוצפי כותב שבכלל אנחנו לא יודעים מתי רבי מאיר בעל הנס נפטר, ואנחנו בכלל לא יודעים אפילו גם מתי הוא נולד. בכלל אם נסתכל לפי הבן איש חי, הבן איש חי כותב שמדליקים נר לעילוי נשמת רבי מאיר בעל הנס, ככה הוא כותב, נהגנו להדליק נר לעילוי נשמת רבי מאיר בעל הנס, מתי? בחנוכה באלף בטבת. אז איך הגיע י"ד באדר? הילולה של רבי מאיר בעל הנס, זה גילה לנו רבי רפאל אוחנה. הוא כתב, חכמי טבריה, הם בחרו דווקא בי"ד באייר כיום שמחה לכבוד רבי מאיר בעל הנס, הוא הרי תמון בטבריה. למה? הם בדקו בלוח השנה וראו שיום י"ד באייר, שזה פסח שני, לעולם לא ייפול בשבת. הוא אף פעם לא ייפול בשבת. אנחנו רוצים לעשות הילולה, חפלות, עניינים, שמח. בשבת זה לא ייפול, אז ככה שאין מה לדאוג. זה דבר אחד. דבר שני, זה פסח שני, ובפסח שני, אין אומרים תחנון.
לא אומרים תחנון. לא נעים. מה נעשה חפלות ונגיד תחנון? היחיד בעולם שהשולחן ערוך אומר שביום זה לא אומרים תחנון, זה רק רבי שמעון בר יוחאי. אפילו רבי עקיבא בן יוסף, משה רבנו, אומרים תחנון ביום שלו. אבל, אז מה עם רבי מאיר? אז רצו למצוא איזה, ככה מצאו יום שהוא ככה טוב, י"ד באייר, פסח שני, לא קוראים תחנון, לא נופל בשבת, ויותר מזה, הסיבה השלישית, כולם יודעים שכולם עולים להילולה של רשב"י שיחל המתי, ל"ג בעומר חל בחי באייר, ארבעה ימים אחרי. אז לא היו את הרכבים ואת העניינים, היו עולים עם עגלות. אז אמרו, הם עולים לרבי שמעון בר יוחאי, יעצרו פה אצל רבי מאיר ביהודה לד, יעשו את ההילולה של רבי מאיר בעל הנס, וימשיכו להילולה של רשב"י בל"ג בעומר. לכן קבעו את יום יהודה לד, יהודה לד באייר, בתור יום ההילולה של רבי מאיר בעל הנס. ושמעתי את הרב מרדכי אליהו זכר צדיק לברכה אומר, זה מנהג שהוא כבר השתרש, אז אנחנו נוהגים אותו. זה מנהג שהוא כבר השתרש בכל עם ישראל. הילולה של רבי מאיר בעל הנס ויהודה לד באייר, אז יאללה, תמשיכו. ומן האמור מובן שאין יום י"ד באייר, זה יום ההסתלקות של רבי מאיר בעל הנס. לא. רבנו יוסף חיים מבבל כתב שמנהגם להדליק שמן למאור לכבוד נשמת רבי מאיר בעל הנס ביום ראשון של חודש טבת, שכידוע תמיד הינו חל חנוכה. עכשיו, שימו לב, וזה דבר גדול שצריך ללמוד לגבי כל קברי הצדיקים. אומר חכמן סלמן מוצפי, אבא של הרב מוצפי, הוא אומר שבן אדם בא, הוא בא והולך לקברי צדיקים, משתתח. אז קודם כל צריך לדעת דבר בסיסי. אתה לא מתפלל לצדיק. לצדיק תושיע אותי, תעזור לי. לא, מה פתאום? זה לעבוד עבודה זרה. אסור. זה דורש של המתים. אלא, אתה מתפלל לבורא עולם, יהי רצון שבזכות הצדיק הזה שתמון פה, תענה לתפילתי. או שאתה יכול לפנות לצדיק ולהגיד לו, תתפלל בעדי לבורא עולם. אבל לא מתפללים לצדיק. הצדיק זה לא הנושא, זה לא האישו. הוא הצינור לבורא עולם. כותב חכמן סלמן מוצפי, כשבן אדם בא להשתתח על קברי צדיקים, טוב שיבקש בקשה שהיא מעין מה שפעל הצדיק בחייו. מה זאת אומרת? לדוגמה, הוא מגיע לקבר רבי מאיר בעל הנס, יבקש הקדוש ברוך הוא יאיר את העיניים שלו בתורה, כי זה המהות של רבי מאיר. מאיר זה נהוראי, מאיר זה ערה, תבקש שהקדוש ברוך הוא יאיר את העיניים שלך בתורה. כשאתה מגיע לקבר הלל הזקן, מה תבקש? תבקש, ריבונו של עולם, תשמור אותי מן הכעס, תעשה אותי סבלני כמו הלל הזקן. מתון מתון 400 זוז, היה סבלני. למה היפנים ככה? למה אפריקאים הרגליים שלהם ככה? אז אם אתה מגיע לקבר הלל הזקן, תבקש מבורא עולם שישמור אותך מן הכעס ושייתן לי את הכוח ללמוד תורה בכל הכוח. הלל הזקן סופר שבאחד הימים שהיה חורף גדול, ואז היו צריכים לשלם כסף כדי להיכנס לבית המדרש, ולא היה לו כסף להיכנס לבית המדרש, אז הוא טיפס על הערובה למעלה וכמעט קפא למוות. ראו, זה היה יום שבת, פתאום רואים חושך, שמעיה ואבטליון, רואים מה זה? מה זה החושך הזה? רואים, בן אדם, תורידו אותו מהר למעלה, זה שביא לחלל עליו את השבת. אז יתפלל ככה שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את הסבלנות של הלל, את הכוח בתורה כמו של הלל. אם הוא מגיע לקבר חוני המעגל, מה חוני המעגל היה רגיל לעשות? לעשות עיגולים ולהתפלל על גשמי ברכה. אז גם אתה מגיע לקבר חוני המעגל, תתפלל על גשמי ברכה. גשמי ברכה זה גם סימן לפרנסה. ככה כותב חכמן סלמן מוצפי, כל קבר של צדיק שאתה מגיע, כוח שלו. מה היה הכוח של אותו צדיק? ככה כל אחד ואחד. רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי, זה מגלה תורת הסוד. רבי שמעון בר יוחאי, זה הכוח שלו בתורה. רבי שמעון בר יוחאי, זה הכוח שלו בקדושה. זה, ברוך השם, לא חסר. בעל השפת אמת כתב, לבטל מחשבת עבודה זרה, ייתן מטבע לקופת ארץ ישראל, או לקופת רבי מאיר בעל הנס, וטוב לו. עכשיו שימו לב לדבר נפלא. מאיר, אם ניקח את המילה מאיר, ונעשה לזה גימטריה מלאה, זאת אומרת מילוי מלא. מם, א', יוד ורש, יצא לנו בגימטריה 720, תשח. למה? לרמז שזכותו מגינה על כל ישראל ב-720 שעות שיש בחודש. 30 יום כפול, יש לנו 30 יום כפול 24 שעות, 720 חודש. זה מאיר, כל השנה כולה, כל חודש וחודש, זכותו של רבי מאיר עומדת עלינו. כתב אחידה בספרו כף אחת. בן אדם יש לו, רוצה בן זכר, לא הולך לו. אז כותב אחידה, כדי לעורר רחמים אם יזכה להוליד בן זכר, ביום שתדבול האישה, ייתן שמן, ייתן צדקה, לעילוי נשמת רבי מאיר בעל הנס. ככה כותב אחידה הקדוש. ורבנו יוסף חיים כתב, סגולה לרפואת העיניים, בן אדם יש לו בעיה בעיניים,
שיביא שמן ויאמר, הרי אני מתנדב שמן זה למאור. אמרנו ששמן זה של פעם. היום הוא יכול להגיד, הרי אני מתנדב כסף לחשמל של בית הכנסת. לכבוד נשמת רבי מאיר בעל הנס. בזכותו שהיה מאיר העולם בתורה, ונתקיים בו כנר מצווה ותורה אור, וזכה לאור שמקהה גלגל חמה. זה סגולה לרפואת העיניים. ככה כותב רבנו יוסף חיים, בעל הבן איש חי. יש חיבר, יש תפילה שחיבר אחידה הקדוש לכל דבר, בעת נתני הצדקה לעילו נשמת התנא האלוקי רבי מאיר בעל הנס, יש תפילה שהוא חיבר. כתב בספר פלא יועץ, זכות רבי מאיר בעל הנס יגן בעדנו, שנעבוד את בוראנו עבודה שלמה, עבודה תמה, לאורך ימים ושנות חיים, ולא תאונה אלינו רע, ונגע לא יקרב בעולנו, בזכות רבי מאיר יהיה כל זרי זר הקודש, זר אנשים שלמים במידות ובדעות, אלא הד מאיר ענני. זה תפילה נגד עין הרע, מבעל הפלא יועץ. גם פה מוזכר רבי מאיר בעל הנס. עכשיו, השאלה הנשאלת, למה אני כל הזמן שאני נותן צדקה, אני צריך להזכיר את רבי מאיר בעל הנס? למה דווקא רבי מאיר בעל הנס? למה אני לא מזכיר מישהו אחר? שימו לב, דווקא בעת נתינת הצדקה, תחפשו בכל הסגולות, בכל הספרים, מה כתוב? יזכיר את רבי מאיר בעל הנס. דווקא רבי מאיר בעל הנס. למה דווקא רבי מאיר בעל הנס? שימו לב, חידוש עצום. כתוב, כי המצווה הזאת, אשר אנוכי מצווך היום לא נפלאתי ולא רחוקה, היא לא בשמיים ולא מעבר לים, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. איזה מצווה מדובר? כותב הרמב"ן, מדובר על מצוות התשובה, שבתחילת הפרשה כתוב, והיה כי יבוא אליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה, ושבת עד השם אלוקיך, הכוונה למצוות התשובה. ואם כך הדבר והכוונה היא למצוות התשובה, אז צריך הדבר דעור. למה מצוות התשובה היא נפלאת ורחוקה, עד שהכתוב צריך להגיד לא נפלאת ולא רחוקה, והקדוש ברוך הוא צריך להדגיש לנו קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו, למה? ועוד צריך להבין, למה יעלה על הדעת בכלל שמצוות התשובה היא נמצאת בשמיים? שהתורה אומרת לנו לא בשמיים, לא מעבר לים. למה נחשוב שזה נמצא שם כל כך רחוק? אומר האדמור מבלז, כתוב בירושלמי, שאלו לחוכמה, שאלו את החכמים, בן אדם חוטא עכשיו, מה העונש שלו? אמרה להם, חטאים תרדוף רעה. מי שעושה חטאים, הרעה תרדוף אותו. שאלו לנבואה, נביאים, בן אדם שחוטא, מה העונש שלו? אמרה להם, הנפש החוטא, היא תמות. שאלו את הקדוש ברוך הוא, החוטא, מה עונשו? אמר להם, יעשה תשובה, לא רע, לא שום דבר, יעשה תשובה ויתחפר לו. וזה מה שכתוב בספר תהילים, על כן יורה חטאים בדרך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יורה, מדריך את החטאים, מה לעשות? את דרך התשובה. תעשה תשובה ויתחפר לך. עכשיו אנחנו צריכים להבין, למה לא השיגו לא החכמים, לא הנביאים, שהאדם יכול לתקן את החטאים שלו על ידי הדבר הזה שנקרא תשובה. עד שהקדוש ברוך הוא היה בא, צריך לבוא ולגלות להם, תדעו לכם, שיעשה החוטא תשובה ויתחפר לו. מה, חכמים לא יכלו להשיג את זה? הנביאים לא יכלו להשיג את זה? עד שבא הקדוש ברוך הוא וגילה להם? בוא ניתן הקדמה ואז נבין את הכל ובזה נסיים בעזרת השם. בעל האמת ליעקב אומר, למה ישראל נוהגים לתת צדקה דווקא עבור נשמת רבי מאיר בעל הנס? מה, רבי מאיר בעל הנס גדול, אבל יש את רבו רבי עקיבא. למה לא רבי עקיבא? למה לא ייתן למשה רבנו? למה לא ייתן לרשב"י הקדוש? מה, חסר למי לתת? למה לא ייתן? אומר האמת ליעקב, שימו לב, חידוש נפלא. בגמרא כתוב, שאל טורנוסרופוס הרשע את רבי עקיבא, אם הקדוש ברוך הוא אוהב עניים, למה הוא לא מפרנס אותם? אמר לו רבי עקיבא, כדי שאנחנו ניצול מדינה של גיהנם, אנחנו נותנים להם צדקה, וככה אנחנו ניצולים. אמר לו טורנוסרופוס, אדרבה, צדקה הזאת היא שגורמת לכם ללכת לגיהנם. אמר לו, למה? אומר לו, תאר לעצמך, מלך בשר ודם, שהעבד שלו הכעיס אותו, הוא כעס עליו, מה הוא עשה? הוא הכניס אותו לבית האסורים, אמר, תיזהרו להתקרב אליו, תיזהרו להכיל אותו ותיזהרו להשקוט אותו. והנה בא בן אדם, צפצף על המלך מה שאמר, הלך והכיל אותו והשקע אותו. כששומע המלך ככה, מה הוא עושה? כועס על אותו אדם. מה זה, הוא יכול להרוג אותו? אז איך אתם עושים? קדוש ברוך הוא עשה אותו אני, הוא עשה אותו אני. אז מה אתה נותן לו צדקה עכשיו? אומר לו, ואתם עבדים הרי. אתם כמו העבד הזה. למה? כי כתוב, כי לי בני ישראל עבדים עבדי הם. אז איך אתם נותנים צדקה? מה ענה לו רבי עקיבא? רבי עקיבא היה חכם. אמר לו, אני אמשור לך משל. בשאלה עונים בשאלה יהודים. אומר לו, לשיטתי הדבר דומה למלך בשר ודם, לא שהעבד הכעיס אותו, אלא שהבן שלו הכעיס אותו, ואמר, תזרקו אותו בבית סוהר, ואל תיתנו לו לאכול, ואל תיתנו לו לשתות. והנה הוא פתאום רואה, שלח איזה אדם אחד, והכיל והשקע את הבן שלו. איך התנהג אליו המלך?
המלך הזה יחבק אותו, ינשק אותו. יגיד, אני הייתי עצמני, אמרתי, לא להכיל, לא להשקות. בטח שאני רוצה שהבן שלי יאכל וישתה. עכשיו אתה עשית את זה, חזק וברוך. ואומר לו, חביבי, אנחנו נקראים בנים למקום ולא עבדים. כתוב בנים, אתם להשם אלוקיכם. אומר לו, לא, היה חכם הטורנוס רובוס הזה. אומר לו, בזמן שאתם עושים רצונו של מקום, אתם נקראים בנים. אבל בזמן שאין אתם עושים רצונו של מקום, איך אתם נקראים? אתם נקראים עבדים, ועכשיו אתם בגלות. בגלל החטאים שלכם, כי לא עשיתם רצונו של מקום, אז הרי אתם בבחינת עבדים. אסור לכם לתת צדקה. אומר האמת ליעקב, אנחנו רואים מהמדרש הזה, שאם ישראל באמת נחשבים לעבדים, אם אנחנו נחשבים לעבדים, אז הרי שאסור לנו לתת צדקה לעניים, שהרי הדבר דומה למלך שכעס על העבד שלו, והוא חבש אותו בבית האסורים, והוא ציווה לא להכיל ולא להשקוט אותו. ואנחנו בצדקה שאנחנו נותנים, מאכילים ומשקים את אותו העבד, אנחנו עושים נגד רצון השם. ככה שואל להם, הוא אומר, זה טענה חזקה של הטורנוס רובוס הזה, ועוד יותר קשה, שהרי בזמן הזה אנחנו עם ישראל בגלות, בגלל שלא עשינו רצונו של מקום, ואם כן אנחנו בבחינת עבדים, אסור לנו לצאת צדקה, ואיך אנחנו נאמר בכלל גדולה צדקה שמקרב את הגאולה? אנחנו בגלות, אלא אומר האמת ליעקב, צריך לדעת שזה מחלוקת הנעים, האם ישראל נחשבים עבדים או בנים להשם מדברך? הגמרא בקידושים כותבת, בנים אתם להשם אלוקיכם. בזמן שאתם נוהגים מנהג בנים, אתם נקראים בנים. אבל אם אתם לא נוהגים מנהג בנים, אין אתם קרויים בנים. דברי מי? רבי יהודה. מי החברותא של רבי יהודה? רבי מאיר בעל הנס. מה רבי מאיר בעל הנס אומר? בין כך ובין כך אתם קרויים בנים. גם אם אתם חוטאים, אתם נקראים בנים. שנאמר, בנים שחלים המה. שחלים מלשון? שחל עוד קצת. לא כל כך טוב. ואומר, בנים? לא אמון בם. עדיין נקראים בנים. אנחנו רואים שרבי יהודה סובר שישראל נחשבים לבנים רק אם הם עושים רצונו של מקום. ורבי מאיר לא. עכשיו צריכים לדעת, אבל יש כלל. רבי מאיר ורבי יהודה, הלכה כמו מי? כמו רבי יהודה. אז מה? אז איך אנחנו נותנים צדקה? ידוע הכלל. רבי מאיר ורבי יהודה, הלכה כרבי יהודה. אז אנחנו בגלות, ואנחנו בבחינת עבדים. איך מותר לתת צדקה? שימו לב לתירוץ. אומר האמת ליעקב חידוש נפלא. נכון, בעולם הזה ההלכה היא כמו רבי יהודה. למה? כי לא הבינו את רבי מאיר בעל הנס בעולם הזה. אבל בבית דין של מעלה, ההלכה היא כמו רבי מאיר בעל הנס. כמו שאמר רבי אחא בר חנינא גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה עולם, שאין בדורו של רבי מאיר אדם כמותו. ולמה לא קבעו הלכה כמותו? כי לא יכלו חבריו לעמוד על סוף דעתו. אומר בעל האמת ליעקב, מכיוון שחכמים לא ירדו לסוף דעתו של רבי מאיר, אז הם לא יכלו לפסוק את ההלכה כמותו גם בעניין הזה של הצדקה. אבל הקדוש ברוך הוא שבוודאי ירד לסוף דעתו של רבי מאיר, קיבל את הפסיקה של רבי מאיר, ולכן ההלכה בשמיים היא כמו רבי מאיר בעל הנס, שאנחנו בכל מקרה נקראים בנים למקום, ולכן מותר לתת לנו צדקה תמיד. ולכן אומר האמת יעקב, זה הטעם למנהג ישראל בכל הצפוצות, לנדור נדבות לשם מתן הקדוש רבי מאיר בעל הנס. למה? כי כל העניין והזה שבכלל אנחנו נותנים צדקה תלויה בדעתו של רבי מאיר בעל הנס. בזכותו מותר לנו לתת צדקה, כי אם היינו הולכים לשיטת רבי יהודה, אסור לנו לתת צדקה. אנחנו תופסים בשיטתו, אז ענני אלא עד מאיר ענני. ענני אלא עד מאיר ענני. לכן שאנחנו נותנים צדקה, אנחנו אומרים, ענני אלא עד מאיר ענני. עכשיו אנחנו מבינים גם למה לא השיגו חכמים והנביאים שאדם יכול לתקן את החטאים שלו על ידי תשובה, עד שגילה להם את זה הקדוש ברוך הוא ואמר, יעשה אחותי תשובה והתחפר לו. למה? מכיוון שהם לא ירדו לסוף דעתו של רבי מאיר, שאמר שאנחנו נקראים בנים בכל מקרה, אלא הם חשבו שישראל שהוא חוטא הוא בבחינת עבד, ואם עבד חוטא לא תעזור לו תשובה, לא יעזור לו שום תשובה. אבל כיוון שמלך שהקדוש ברוך הוא מחל על כבודו, כבודו אינו מחול. אבל אבא שמחל על כבודו בשביל הבן, בוודאי שמחול. אמר, יעשה אדם תשובה והתחפל לו. יש תיקון ומחילה לבנים שלי שחטאו כנגדי, כי אבא שמחל על כבודו, כבודו מחול. ולכן אנחנו אוחזים בשיטה הזאת, שאנחנו נותנים צדקה, ואנחנו אומרים, ענני אלא עד מאיר ענני, כי בזכותו של רבי מאיר בעל הנס, אנחנו יכולים לתת צדקה. גדול גם, נסיים בסיפור של שלום בית, גם גדול כוחו של רבי מאיר בשלום בית. מספרים חז"ל שרבי מאיר היה כל כך גדול שכל שיעור היה מחלק אותו לשלוש. שליש בהלכה, שליש בהגדה, שליש במשלים. יום אחד הוא העריך בדרשה שלו, בדרשת יום שישי, ואז הייתה שם איזו אישה שהיא נמשכה אחרי הדרשה, ובעלה מחכה לה בבית, הוא לא כל כך הולך לבית הכנסת, היא לא מגיעה, היא נמשכה אחרי הדרשה. באה הביתה, מוצאת את הדלת נעולה, דופקת בדלת, בעלה פותח בכעס, בעצבים,
אומר לה, מה זה? למה את מגיעה עד עכשיו? אומרת לו, מכילה, הרב קצת העריך בדרשה. הרב העריך בדרשה, הדרשן העריך בדרשה, אין בעיה. את לא נכנסת נדר, את לא נכנסת לבית הזה, עד שאת לא יורקת על הרב הזה שנתן את הדרשה. רבי מאיר בעל הנס, הוא יושב, הוא רואה ברוח הקודש שלו, הוא רואה מה נעשה. היא לא הייתה מוכנה לעשות את זה, הייתה מחוץ לבית שבוע, שבועיים, ואז רבי מאיר חזר למקום, נותן דרשה, הוא רואה ברוח הקודש מה שקורה. פתאום באמצע השיעור עושה, איי! אמרו לו, מה קרה? אמר, נכנסתי משהו בתוך העין. אמרו לו, נו, אז מה עושים? אמר להם, מקובלני רפואה, אני צריך שתבוא איזה ירקנית, ירקנית אחת שיודעת לירוק, אבל כמו שצריך, ותירק לי לתוך העין. האיש, אלה שמעו החברות שלה, לכי, לכי, הנה הזדמנות, את לא הולכת לירוק עליו, הוא ביקש שירקו עליו, לכי אליו, שכנעו אותה, הלכה, אמרה לו, כבוד הרב, אני, מה, חזק בו, בואי בבקשה, תירקי, אבל לא פעם אחת, תירקי שבע פעמים. יורקת עליו, על רבי מאיר בעל הנס, יורקת עליו שבע פעמים, אמר לה, חזק וברוך, עכשיו תגידי לבעלך, תראו, היה לרוח הקודש, אתה ביקשת ממני שאני ירק על הרב פעם אחת, אני ירקתי עליו שבע פעמים, מראש שאני אוהבת אותך. באו התלמידים, ואמרו לו, מה זה? רבי מאיר בעל הנס, בשביל הטיפש הזה, נביא אותו לפה, ניתן לו מכות, עד שהוא יגיד לה, מכילה, סליחה וכפרה, היא צריכה לי לירוק על הרב? אמר לה, אם הקדוש ברוך הוא, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אם הקדוש ברוך הוא מוכל על כבודו ואומר, תמחקו את השם שלי על המים, בפרשת אישה סוטה, מוחקים את השם של הקדוש ברוך הוא, כדי שתשתה האישה, כדי שיהיה שלום בית בין אדם לבין אשתו. אז אני, רבי מאיר בעל הנס, אישה תראה כלה, אישה תראה גם 100 פעם, אם זה יעשה שלום בית, אם הקדוש ברוך הוא ככה, אז אני, רבי מאיר, רוצה גם קצת להיות ולקחת ממידותיו של הקדוש ברוך הוא. זה רבי מאיר בעל הנס. שזכותו תגן בעדנו בעד כל ישראל אחינו, לקחת נר, להדליק לעילוי נשמתו, להתפלל בכל כוונת הלב, ולהגיד, ענני אלהד המאיר, ענני, אבל לכוון לכוונה של המערשה הקדוש. אלהד המאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים, או אלהה שאיר לנו במלכות יוון, הוא יאיר לנו בעזרת השם, לנו ולכל ישראל אחינו.